בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בסייעתא דשמיא, בשיעור נוסף, אינטימיות יהודית. אני מקווה שבאמת תפילתנו התקבלה, ובשיעורים הקודמים, מי שלא היה ראוי לשמוע, לא שמע, וגם היום התפילה הזאת אקטואלית, שיהי רצון שהשיעור הזה יהיה ראוי רק למי שראוי לשמוע, ומי שלא ראוי, שלא ישמע. הרמב"ן, באיגרת הקודש בפרק ב', מתחיל להסביר בעצם את החיבור האישי, המעשי הזה, שמצד אחד הוא הדבר השפל ביותר, הבהמי ביותר, המאוס ביותר, מצד שני הוא הדבר הקדוש ביותר. והרמב"ן כותב ככה, והנה כל הדברים שאמרנו הם בסוד מערכת סדרי עולם ובניינו, ודוגמת זכרים ונקבות בסוד משפיע ומקבל השפע. להסביר את השורה הזאת אפשר לדרוש לא יום, לא יומיים, לא שעה, לא שעתיים, לא שנה ולא שנתיים. כי בעצם זה הסוד של כל עולם הבריאה, על פי תורת הסוד, על פי תורת הצומח, על פי תורת החי, על פי תורת המדבר. כל העולם, איך שהוא מתפתח בצורות שלו, יש משפיע ויש מושפע. איך קוראים לזה? זכר ונקבה. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא ברא את הזכר ראשון. הוא המשפיע. את האישה, שנייה, היא המושפעת. לכן כשהזכר בא ומקיימים את היחסים ביניהם, הוא בא ונותן את החומר שיוצא מגופו, משפיע את זה לאישה, והאישה מייצרת ובורית מזה משהו, כמובן בחסד השם. אז יש משפיע ויש מושפע. הסיבה הזאת בעצם, אם אנחנו נשים לב, מי צריך לבוא ולדאוג לפרנסה בבית? הגבר, הוא מתחייב בכתובה. אני אפלח, אני אעבוד, ואוזין, ואוקיר, ואפרנס, ואחלקל. אני צריך לעשות הכל. אז הוא מתחייב, כיוון שהוא המשפיע והאישה המושפעת. דרך אגב, הרבה נשים פמיניסטיות קצת מתבלבלות עם השיגעון שלהם, ואומרות, מי אמר לך שאלוקים הוא זכר? למה אתה אומר לו ברוך אתה? תגיד לו ברוך, ברוך את. למה ברוך אתה? והם משתגעים ברמה כזאת שקשה להם להתפלל, כאילו למה שמת את אלוקים זכר? הם לא מבינים בכלל מה זה המושג הזה, אבל הסיבה שאנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, כביכול, לא שיש לו גוף או דמות הגוף, אלא מכיוון שהזכר הוא המשפיע את השפע, זה הקדוש ברוך הוא בא ואמר שהזכר הוא זה שיבוא וידאג לנקבה, כל כבודה בת מלך פנימה, הוא זה שיבוא ויעשה, הוא זה שיבוא ויפעל. אז גם הקדוש ברוך הוא נקרא כנגד זה דבר כזה. יש כמובן את השכינה, שזה נקרא כביכול הדמות הרוחנית הקדושה, שישבו את זה כנגד עם ישראל, שזה כביכול האישה, זה כל מה ששיר השירים מדבר, שזה עם ישראל למקבלי השפע, כביכול בדמות הנקבה, והקדוש ברוך הוא כביכול בדמות הזכר, אבל אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אז אומר הרמב"ן, אם אנחנו נשים לב, הקדוש ברוך הוא כשהוא בורא את העולם, בורא את הצמחים, בורא את החיות, בורא את האנשים, בורא את כל, אפילו את שפע בין העולמות. אם זה כוחות הקדושה, אם זה כוחות התאומה, הכל באותה בחינה של משפיע ומקבל השפע. בעצם באותה צורה, באותה סיטואציה של זכר ושל נקבה. והנה חיבור האדם אל אשתו כראוי, פרשו זכרונם לברכה שהוא כדמיון שמיים וארץ. והוא מביא פסוק, פסוק בזכריה, פרק י"ב, פרק פסוק א', מסע דבר אדוני אל ישראל לאום אדוני, נוטה שמיים ויוסד ארץ, ויוצר רוח אדם בקרבו. מה זאת אומרת? קדוש ברוך הוא נוטה שמיים ויוסד ארץ ויוצר רוח אדם בקרבו. באיזה סיטואציה הקדוש ברוך הוא יוצר רוח האדם בקרבו? אומרת הגמרא, מסכת נידה, דף למד א' עמוד א', תנו רבנן, שלושה שותפים יש באדם. הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו. אביו מזריע הלובן, כל החלקים הלבנים שיש בגוף. אם זה עצמות, אם זה גידים, אם זה ציפורניים, מוח שבראש, לובן שבעין, כל זה הגבר נותן. אמו מזרעת אודם. מה זה אודם? ממנו אור, בשר, שערות, השחור שבעין. כל הדברים הללו זה האישה נותנת. והקדוש ברוך הוא, מה נותן בו? רוח ונשמה וקלסתר פנים וראיית העין ושמיעת האוזן ודיבור פה והילוך רגליים ובינה והשכל. אז זה השותפות.
וכיוון שהגיע הזמנו להיפטר מן העולם, הקדוש ברוך הוא נוטל את חלקו, וחלק אביו ואימו מונה מניח לפנים. זאת אומרת, מתי הקדוש ברוך הוא בא ונותן את המתנה הזאת, את היצירה הזאת, מתי יוצר רוח אדם בקרבו? באותו זמן, באותה שעה. והקדוש ברוך הוא משווה את היצירה הזאת לשמיים ולארץ. ודרך אגב, מובא בחז"ל, איך נקרא למשל מתן הגשמים? מתן הגשמים נקרא רביעה ראשונה, רביעה שנייה ורביעה שלישית. יש לזה כמה וכמה הלכות. למשל, אם הגשם לא יורד עד זמן רביעה ראשונה, יש מחלוקת בגמרא. עד מתי זה? זין בחשוון, יש אומרים יותר. אבל איך זה נקרא התקופה הזאת שהגשם אמור לרדת? שהגשם רובע את הארץ. מה זאת אומרת הגשם רובע את הארץ? זאת אומרת, הפעולה הזאת זה אותה פעולה כביכול כמו החיבור של האיש והאישה. שהשמיים הם הזכר, הם באים ומורידים את השפע הזה לאדמה. זה מה שאומרת, אומר בתלמוד ירושלמי, במסכת ברכות בפרק ת' הלכה ב', וגם במסכת שביעית פרק ת' הלכה ה', ובתענית בירושלמי פרק א' הלכה ג', ולמה נקרא שמה רביעה, שהיא רובעה את הארץ. היא רובעת את הארץ, כביכול מעשה של חיבור. וכתוצאה מזה מה יוצא? יוצאים פירות, ופרי פירות, וכן הלאה והלאה. כל העולם הוא בסוג כזה של שפע, של משפיע ומושפע. ולכן, הנביא זכריהו בא ואומר, מסע דבר השם על ישראל, נאום השם, נוטה שמיים ויוסד הארץ, רוח אדם בקרבו. זה בעצם הבריאה החדשה שהקדוש ברוך הוא בורא, היצירה החדשה, המופלאות החדשה, שבעצם הקדוש ברוך הוא בורא, כשיש את החיבור האמיתי בין איש לאשתו בצורה הטובה ביותר. הגמרא אומרת כמה וכמה תוארים שגדול יום הגשמים. גדול יום הגשמים כיום שנברא בו שמיים וארץ, גדול יום הגשמים כיום שנברא בו כיום קיבוץ גלויות, גמרא בתענית דף ח עמוד ב', ועוד מה מיוחד בכל הגמרא, בכל הדברים הללו? גדול יום הגשמים, מה כל כך גדול יום? גדול יום הגשמים למשל כיום שניתנה בו תורה, כיום שנברא בו שמיים וארץ. ועוד ועוד, גמרא בתענית דף ז עמוד א' ועמוד ב', מה מיוחד? הסיבה היא שבעצם יש כאן היווצרות חדשה של המשך קיום העולם. וכיוון שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, לפני שגילו שכל אפילו הדומם הוא בעצם סוגים של חלקיקים, פרוטונים, נוטרונים ואלקטרונים שמסתובבים במהירות, שאז שאתה נוגע בהם, אתה כביכול נוגע בדבר המסתובב, אז אנשים מבינים שבעצם יש חיות לכל דבר. החיות הזאת זה מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה הקדוש ברוך הוא צריך כדי להחיל אותה, לעשות את העולם? שום דבר אקטיבי, שום דבר פועלתני. כלום. הוא לא מחיה את כולם, אז האדם מת. אם האדם לא מקבל חיות, אז הוא מת. האדם כל הזמן צריך לנשום. בשביל למות מה הוא צריך? סך הכל, לא לנשום. הוא צריך לעשות פעולה מסוימת. לא לנשום. הלב כל הזמן מתפקד, מתפקד. מה צריך לעשות שהאדם ימות? שיפסיק לתפקד, זהו. אותו דבר העולם, כל הזמן עובד, עובד, עובד. מה צריך לעשות שיחרב העולם? כלום. שב ואל תעשה. לא לעשות. וזה בעצם הנקודה שכשהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, בצורה הזאת שכשהאדם רואה שיום הגשמים, שהקדוש ברוך הוא מחדש בו את העולם, מתאר את העולם, מביא צמחים, אז זה בעצם זה נקרא היווצרות חדשה. ההיווצרות החדשה הזאת בדיוק יוצאת באותו שעה שאדם נמצא עם אשתו ומביא נשמה קדושה לעולם. ואומר, ממשיך הרמב"ן, מביא עוד פסוק שמשווה את שמיים וארץ לעניינים הללו של בינו לבינה. פסוק בספר עמוס, פרק ט', פסוק ו', הבונה בשמיים מעלותיו, ואגודתו על ארץ יסדה, הקורא למי הים וישפכם על פני הארץ, השם שמו. מה זאת אומרת ואגודתו על ארץ יסדה?
והם אגודה אחת לברוא אדם. וזה סוד נעשה אדם בצלמו. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא כשהוא בא ובורא את העולם בשביל האדם, הרי זה מה שאומר המדרש בבראשית, שהקדוש ברוך הוא בשעה שברא את האדם, נטלו והחזירו על כל אילנות הגן, אמר לו, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. כל מה שיש לנו בעולם, הכל בשלך. הכל בשבילך, רק תשתמש בזה בצורה טובה, ולא חלילה לבוא ולקלקל. 10 דורות עברו אחר כך, דור המבול. 10 דורות עברו אחר כך, סדום. זאת אומרת, לא קיימו כל כך את הנקודה הזאת. אבל והקדוש ברוך הוא, כל זמן שהוא בא ו... קיים את העולם בבחינה של אגודתו על ארץ יסדה. מה זה אגודתו? אגודה זה שילוב של כמה דברים. אנחנו קוראים לאגודת אזוב, שבאים ולוקחים, מחברים כמה פרטים ביחד, זה נקרא אגודה. אוגדים את הלולב, מחברים. הקדוש ברוך הוא גם בא ואוגד את מה? את הכוחות הרוחניים עם הכוחות הגשמיים, את הקיום התמידי להמשיך את הפעילות של העולם וההתחדשות של מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל יום הגוף מתחדש, כל יום העולם מתחדש, כל הדברים הללו. אז בעצם יוצא משהו מופלא, שבעצם מהרגע הראשון שנוצר את הנשמה, הקדוש ברוך הוא לא מפסיק לחיות אותה. למה זה דומה? כדי שאנחנו נבין בצורה קצת רדודה. אדם שיש לו פנצ'ר בגלגל של האופניים, או של הרכב. הוא לא מתקן את החור. מנפח, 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 מנפח. אם הוא יפסיק לנפח, מה יקרה? הלך הגלגל. יש לו חור בכדור. מנפח, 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 מנפח. יעצור? זה בדיוק. קדוש ברוך הוא, הגוף שלנו מלא. נקבים, נקבים, חלולים, חלולים. אנחנו אומרים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שאם אתה, ריבונו של עולם, אם יסתם אחד מהם, או יפתח אחד מהם, משהו יפסיק, אין, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. אם חס ושלום משהו, למה? יש לך חיות תמידית. אם הקדוש ברוך הוא לא יבוא ויחיה, לא יהיה כלום. והאגודה הזאת, והם אגודה אחת לברוא אדם. כל הפעולות הללו של התכלית, של הקיום, מה התכלית של הקדוש ברוך הוא? למה יורדים גשמים? למה מגיע העולם? למה יש את מין החי? הכל בשביל האדם. אף על פי שהיום יש אנשים שקצת מבולבלים. הם בעצם חושבים שכל התכלית שלהם, זה בשביל לשרת את הכלבים שלהם, את הבהמות שלהם, או אפילו את העציץ שלהם. יש אנשים שחיים בשביל העציץ. מסכנים. סיפר הגאון רבי יעקב קמניצקי. הוא נסע פעם בטס, בטיסה, והיה שם לידו איזה פרופסור חילוני, רחוק מתורה ומצוות. בסוף הטיסה, שאל אותו אותו פרופסור, תגיד לי, יש לי משהו מאוד מוזר. כל הטיסה, הבן שלך דאג לך. הבן שלך דאג לך, אבא, אתה בסדר, נוח לך, אתה רוצה קרית, מביא לך משהו לשתות, מים, אתה צריך לקום לשירותים. אומר, ואני, מצד שני, כל הטיסה, אני דאגתי לבן שלי. אתה יכול להסביר לי מה ההבדל בינינו? אמרנו פשוט. אנחנו מאמינים שכולנו נולדנו מאדם הראשון. אדם הראשון היה בחיר הנבראים, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. לא היה אדם שנברא יותר מושלם ממנו. אז כל דור שמתרחק מאדם הראשון הוא פחות מהדור הקודם. זה נקרא ירידת הדורות. אז לכן, הדור הבא מכבד את הדור הקודם, בגלל שהוא יותר קרוב לאדם הראשון. אומר, אבל אצלכם, מאיפה אתם מאמינים שהאדם נוצר? מהקוף. אז כל דור קודם הוא יותר קרוב לסבא קוף. אז הדור הבא הוא יותר אדם מהדור הקודם. אז לכן, הדור הקודם יותר דואג לדור הבא. זה ההבדל בינינו פשוט. אתה יותר קוף מהבן שלך, אבל אני יותר אדם מהבן שלי. זה ההבדל במחשבה. אבל זו בדיוק הנקודה. הרבה אנשים, אתה שואל אותו, בשביל מה אתה חי? בשביל מה אתה חי? אז כל אדם יבוא וימצא לך איזה עניין, איזה תאווה, איזה משהו מסוים, ולאו דווקא תאווה אסורה. לפעמים גם תאווה בשביל המשפחה זה גם סוג של תאווה. הוא מכור לתאווה של המשפחה, מכור לילדים, מכור לאשתו, לא משנה מה. אני לא אומר שזה דבר רע. אני אומר, אבל מה התכלית שאתה חי? האם יש סיבה שאתה חי, או שכל הזמן, כל החיים שלך, הם בגלל אחרים? בגלל המכונית, בגלל האישה, בגלל הילדים, בגלל, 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 בגלל. אז כל התכלית של העולם הזה זה נעשה בשביל האדם. ומה הסוד של נעשה האדם בצלמנו? שהקדוש ברוך הוא מאגד את הכוחות הנבראים,
מאחד את כולם ושם באדם. אם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה סוד גדול בגוף האדם. כל מה שיש בבריאה, כולה, במין הדומם, במין הצומח, במין החי, במין המדבר, הכל, הכל, הכל יש באדם. הכל. האדם נוצר מאפר. אפר אתה ואל אפר תשוב. יש באבנים בבריאה, יש אבנים באדם. זה השיניים. פעם שאלו חידה. חידה יפה. איזה דבר אתה זורק אותו מבנייני התאומים? זיכרונם, לא יודע אם לברכה או לא, תלוי מה היה שם. אם היה שם בתי כנסיות, בתי מדרשות, אז לברכה. אם היה שם בעיות תיאוריות של כל מיני משרדים מפוקפקים, אז לא כל כך לברכה. אבל אתה, איזה דבר אתה זורק מהבניין הכי גבוה בעולם, והוא לא נשבר, ובין שני עצמות הוא נשבר. בין שתי עצמות הוא נשבר. התשובה, הפתרון של החידה זה גרעין. אדם מפצח גרעינים. הוא יזרוק את זה מהבניין הכי גבוה, הגרעין לא יישבר. בין שתי עצמות של השיניים שלו זה נשבר. אז יש אבנים בבריאה, אבנים בגוף. יש כל מיני איתני טבע, כל מיני דברים בבריאה. רוחות, יש רוח גם בגוף. יש דמעות, יש גשמים. יש כל מיני, כל דבר שיש בעצם בבריאה, שהקדוש ברוך הוא בא ויצר מהבריאה, אז הוא בא ועשה. לכן חזל באים ואומרים, האדם נקרא עולם קטן. האדם הוא עולם קטן. יש פה את כל הדברים הללו, יש פה את כל העניינים הללו. יש בו אפילו אש. איך יכול להיות אש? אדם מתחמם. הגמרא אומרת, יש אש שאינה שורפת. מה זה יש שאינה שורפת? זה בעצם הקדחת, השם מרחם. אדם יש לו חום, עולה, ובשעת הכעס, גם מעלה את החום. כל החום הזה, זה נקרא בלשון חזל, גם סוג של שורש, מקור האש, וכן הלאה וכן הלאה, בכל מיני עניינים. הקדוש ברוך הוא בא, מאגד את כולם, מאחד את כולם, וזה נקרא נעשה אדם בצלמנו, הכוונה, בשילוב של כל הכוחות. יש את המלאך של הרוח, את המלאך של האש, את המלאך של האפר, את המלאך של של האבנים. הרי על כל עשב ועשב יש מלאך שאומר לו גדלה, מדרש רבה בבראשית אומר. הקדוש ברוך הוא מאחד את כולם ושם אותם באדם. ומה הקדוש ברוך הוא בא ורוצה לומר לנו בזה? גם אני, כלומר גם אני שותף בבריאות האדם, בבריאת האדם. והשותפות הזו היא מה שאמרנו, כי מן האביה הם נמשכים כל סדרי הגוף. והשם יתברך זורק בו נשמה, כאומרו, פסוק בבראשית, פרק ב' פסוק ז', ויפח באפיו נשמת חיים, ואומרו, פסוק בקהלת, פרק י' ב' פסוק ז', וישב האפר אל הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. דרך אגב, הרבה אנשים אומרים, הלו, איפה כתוב לך שיש נשמה בתורה? אני מאמין בתנך, איפה זה כתוב? זה אחד מהפסוקים הברורים ביותר. הגוף, וישוב האפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל אלוקים אשר נתנה. מה זה הרוח? הכוח הרוחני שמחיה את האדם, היא זו שבאה ובעצם גורמת לאדם את כל הקיום הזה. כשהוא מת, זה נפרד. זה מה שאמרנו שהגמרא אומרת. הקדוש ברוך הוא מחליט לפרק את השותפות. זהו. אז אתם ההורים, קחו את מה שיש לכם, מה שנתתם, ואני לוקח את שלי. ולכן אתם בעלי עיניים, כוונה אדם שיודע לעיין, יודע להסתכל, ראו אם יש גנות בדבר שהשם יתברך שותף בו. האם יש איזה דבר שהשם יתברך שותף בו? איך יכול להיות הגנות הזאת? לא כמו אריסטו היווני הארור. אם כן, נמצא חיבור האדם לאשתו כשהוא כראוי, שהוא סוד בניין העולם ויישובו, כי האדם ניסה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. מה זאת אומרת? יש כמה אפשרויות לבוא ולעשות שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אדם ששומר שבת, אומר ויחול, הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. הגמרא אומרת, זה מה שהגמרא אומרת בשבת, תפקוף יוטט עמוד ב', כל המתפלל בערב שבת, ואומר ויחול, הוא מעלה עליו הכתוב, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. לפני כן בגמרא במסכת שבת, אפילו עמוד א', הגמרא אומרת, כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, אפילו שעה אחת נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. סיפר אחד החתנים של הרב עובדיה, שהוא לא רצה להיות דיין. יום אחד הרב עובדיה קרא לו, אמר לו, אתה רוצה להיות שותף של הקדוש ברוך הוא? אמר לו, איך? איך נהיים שותפים של אלוקים? אמר לו, פתח לו את הגמרא הזאת, אתה יכול להיות דיין, תהיה שותף. אבל יש עוד כמה אפשרויות להיות שותף. כל המתפלל בערב שבת, וכאן הרמב"ן מלמד אותנו דבר מופלא. כשאתה בא ומייצר ילד בעולם, אתה נהפך להיות שותף לקדוש ברוך הוא. ולפני שאנחנו נמשיך, נספר איזה סיפור. היה יהודי אחד, בלי עין הרע, בלי עין הרע. אשתו הייתה ממש
אשתך כגפן פוריה, כל שנה תאומים. פשוט הבח שמולד. הבן אדם אחרי 10 שנים, נשוי 20 ילדים. הילד הכי גדול, בן 10. ויש לו גם אחות. זה לא יעזור כמה הוא יעבוד. זה לא יעזור כמה הוא יעבוד. טוב, הוא אמר, אתה יודע מה, אני אלך לבקש עזרה על עזר השם בגיבורים. אולי מישהו יעזור. הוא הלך דופק באיזה דלת של איזה עשיר אחד, שהעשיר הזה יש לו 2 כלבים וילד. דופק. כן, כן, מה אתה צריך? אמר לו, תקשיב, יש לי, ברוך השם, 20 ילדים. אתה רואה, אני עוד צעיר, הזקן שלי שחור. עוד כוחי במותנה, אי אפשר לדעת איזה הפתעות יהיו. שאל אם אתה יכול לעזור לי, צריך לאוכל, הילדים, שלם. עכשיו נסתכל עליו במבט של עשיר מזלזל. מה, תגיד לי, אתה לא שפוי? לא שמעת על אמצעי מניעה? לא שמעת על מחשבה לפני שאתה עושה? לא כתוב בתורה סוף מעשה במחשבה תחילה? אתה לא מבין שאתה פרזיט? אתה לא מבין שאתה לא אחראי? אתה לא מבין שאתה עושה טעויות ואנחנו וכל החברה צריכים לשלם את הטעויות שלך? אתה לא מבין שאתה הורס את העולם? בכמות כזאת אתה עוד תביא רעב לעולם. והוא נותן לו על הראש, מסכן, היהודי שם בחוץ, יושב, מבויש, מבויש. אחרי שהוא גמר את הדרשה 30 דקות, אומר לו, ונראה לך שאני אהיה שותף לפשע הזה? אומר לו, תקשיב, שמעתי כל מה שאתה אומר. יש לי רק שאלה אחת. כמה ילדים יש לך? אמר, תקשיב, אני עשיר. ועם כל זה, לא הרשיתי לעצמי יותר מילד אחד. אמר לו, אני רוצה להגיד לך כמה משפטים. אתה דרשת 30 דקות, שמעתי. תקשיב לי. הגמרא אומרת, פעמיים בשס. גם במסכת קידושין דף למד עמוד ב' וגם במסכת נידה דף למד א' עמוד ב'. 3 שותפים הם באדם. קדוש ברוך הוא אבי ואמו. כל אחד נוטל את חלקו. ואני שואל אותך, אתה בתור עשיר, ביזנסמן, אם עשית שותפות עם מישהו, ואתה רואה, שותפות מצליחה, הוא מספק את הסחורה, האם היית עושה איתו עוד ביזנס או לא? אמר לו, הייתי עושה. אמר לו, ואם היית עושה שותפות עם מישהו, ואתה רואה, הבן אדם הזה גנב, שקרן, רמאי, נוכל, אתה רק מפסיד, מיום שהכנסת אותו לעסק, רק כללה רודפת אותך, והוא יבקש ממך עוד שותפות. האם היית עושה איתו? אמרתי לו, מה בידום? אמר לו, זה ההבדל בדיוק ביני לבינך. אמר לו, מה? אמר לו, איתי אלוקים ראה ששווה לו לעשות שותפות. לכן הביא לי כל פעם, 2, 2, 2, 2, 2. 10 שותפויות כפול 2, 20 שותפויות אלוקים עשה איתי. עליך אלוקים לא סומך, כנראה אתה שייך לשני. בקושי אחד, וגם זה אם הוא היה, תמשיך הלאה בדרך שלך, יש סיכוי שהוא יפרק את השותפות מהרה. זה ההבדל בינינו. אותו יהודי אמר את זה והלך. השיר ישב שם וחשב, אמר וואו. צודק. צודק. הוא לא היה חילוני, הוא לא היה אדם שיודע מה זה חזן. צריך עכשיו לחזור בתשובה. סוף דבר שאותו העשיר בא ואמר לו, תקשיב, אם הקדוש ברוך הוא לקח אותך לשותף 20 פעם, אני רוצה גם להיכנס לשותפות. כמה אתה צריך כל חודש מהיום? ככה אדם צריך לבוא ולהסתכל. יש אנשים אומרים, תקשיב, צריך לעשות מניעה, אין לי מקום בבית, איפה לשים את הילד, כבר שמתי את הילדים בכל המגירות, אין לי עוד מגירה לשים. אתה שואל אותו, כמה ילדים יש לך? 2. מה זה אין לך מקום לילד? מה, אתה צריך לכל ילד בית? לא, כי בדיוק עכשיו קניתי מכונית, והמכונית שלי מספיקה רק 4. אז בשביל זה לא להביא ילד? לא, כי בדיוק עכשיו עברנו, וכל ילד צריך חדר. בן כמה ילד הכי גדול שלך? בן 2. מה הוא צריך חדר? ללכת הוא לא יודע. אבל זה שיגעון של אנשים. אם אתה עושה שותפות עם אלוקים, אומר הרמב"ן, במעשה הזה אתה בעצם לא רק שותף לאלוקים, אתה שותף לקדוש ברוך הוא בבריאה. יש דבר יותר גדול מהמעשה הזה? להיות שותף לקדוש ברוך הוא בבריאה? אתה בורא נפשות רבות. מה אנחנו מברכים לקדוש ברוך הוא? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא נפשות רבות וחסרונם. אתה? עליך נאמר גם הדבר הזה, בורא נפשות רבות. מכיוון שהדבר הזה כל כך גדול, השטן הורס את זה בכל מיני עניינים. בכל מיני עניינים. לא, זה יותר מדי, לא אפשר.
בקושי עם שתיים אני מסתדר, איך אתה רוצה, עזוב אותי, לא רוצה, פה, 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 הלו, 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 תקשיב, תקשיב. אתה לא מבין את הנקודה שאתה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כמה הדבר הזה גדול. דרך אגב, מעין זה, כותב בספר ריקנאטי. הריקנאטי היה אחד מגדולי הראשונים, לפני כ-750 שנה, מחכמי איטליה, רבי מנחם ריקנאטי. הוא כתב פירוש על התורה בדרך הקבלה, הוא כותב דבר מופלא, בספר בראשית פרשת וישב, פרק למד ח', שאדם שמקיים מצוות ייבום, להקים זרע לאחיו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא. מאיפה הוא מביא את זה? הוא מביא שבעצם במגילת רות, פרק ד' פסוק י' כתוב ולא יקרא את שם המת, ובספר בראשית פרק ט' פסוק י' ולא יקרא את כל בשר, יקרא את, אומר שם הקדוש ברוך הוא אומר שלא יקרא את כל בשר, שיהיה לאדם המשך של קיום, שהוא לא יקרא את מן העולם, ככה גם אתה אם האדם מת ללא ילדים, אח שלו מייבם את אשתו ומביא ילד לעולם, שיש בזה בתורת הזוהר, הסבר שלם שבעצם אותה נשמה של אחיו יורדת בילד הזה וכו' וכו', והוא ממשיך הלאה והלאה שיהיה לו קיום לעולם, והוא זוכה לחיי העולם הבא ועוד ועוד ועוד. מה אנחנו לומדים מהדברים הללו? הרבה אנשים מנסים לעשות דברים לשנות עולם. אני אמציא פטנט שהוא ישנה את העולם. אני אמציא פטנט שהוא ישמור על העולם. אני אמציא פטנט שהוא יגן על העולם. ממה? יגן על העולם מווירוסים, מקורונה, ממחלות, מחייזרים, מחלליות. לך תדע, אולי יום אחד יהיה התקפה של חוצנים על כדור הארץ. אני אמצא משהו תירוץ. אני אמצא פטנט לבדוק האם הארץ היא שטוחה, האם הארץ היא עגולה. אלו, כל השטויות האלה שאתה רוצה לעשות, למצוא פטנט. תמצא פטנט איך אתה מצליח להביא עוד ילדים לעולם ומגדל אותם בקדושה ותארה. תמצא פטנט איך אתה מקיים את הקשר עם אשתך בקדושה ובתארה, כדי לבוא ולהיות שותף לקדוש ברוך הוא. ובאמת, בוא נשים לב. יכול להיות שהרבה אנשים, אני לא יודע מי נשאר עד הדקות האלו לשמוע את השיעור, אבל מי שישמע, יש סיכוי שעדיין שיכעס. אנחנו נשים לב, נראה דבר מופלא. הרבה אנשים שלא שומרים תורה ומצוות, הם לא דוגלים בדרך הזאת להביא הרבה ילדים. הרבה אנשים חושבים, כן, זה בחירה שלהם. זה אמת, אבל זה לא כל האמת. הקדוש ברוך הוא לא תמיד רוצה שיהיה להם בנים זרע מרעים משחיתים. אז פתאום הוא מכניס לבעל שיגאון שהוא לא רוצה, פתאום רבים בדיוק ביום הזה שיכולה להתעבר, פתאום השם ירחם נכנס לו איזה ג'וק שאין מספיק משכורת, הוא מכניס רק 26,000, וזה מספיק לו רק לאשתו ולשתי ילדים. הוא צריך בשביל עוד ילד עוד 5,000 דולר, כל מיני שיגונות שאתה אומר, על זה אתה לא מביא ילדים. על זה אתה לא מביא ילדים. אחד אומר, אתה יודע, ראיתי שאלו את המחיר של הטיטולים, אני כנראה רק שנה הבאה אביא ילד. מה זה? מה אתה חושב, מה זה? משכנתה? מה זה דירה? אתה לא קונה דירה עכשיו כי עלו המחירים? ובאמת, הרבה פעמים בן אדם אומר, לא, לא, עכשיו לא מתאים לי, עכשיו, כשהוא רוצה, הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא. אומר לו, לא. הגיע אליי איזה מקרה שאישה חרדית, לא היה לילדים. לא היה לילדים. הלכה לאחד מגדולי הצדיקים כאן בארץ, אמר לה, אני אברך אותך, התפלל עלייך, אבל הבטחה, תבטיחי לי, את לא עושה לעולם מניעה. לא עושה. מוכנה או לא? הבטיחה לו, נדרה לו. מאותה ברכה, כל שנה ילד. ילד, ילד, ילד. אחרי 5 שנים, זהו, לא יכולה יותר. בוכה, אמר לה, אבל הבטחת. זה נקרא נדר בעת צרה. לא יכולה, לא יכולה יותר, לא רוצה יותר, לא רוצה יותר. תראי מה זה, אבל כל הסיבה שהקדוש ברוך הוא פתח לך את אוצרו הטוב, הבטחת שתביא עוד ילדים לעולם. כמה בכית, כמה רצית, 10 שנים בלי ילדים, 15 שנה בלי ילדים. סוף סוף שהקדוש ברוך הוא נותן את השפע, למה לעצור אותו? אני לא מדבר על מקרים קיצוניים, לפעמים שהאישה יש לה בעיות נפשיות. לפעמים זה אמיתי, לפעמים זה לא אמיתי, אבל גם אם זה לא אמיתי צריך להתייחס לזה. לפעמים זה לחצים, לפעמים זה חרדות, לפעמים בעיות בריאותיות. צריך כל דבר לבוא ולשאול רב, זה מתרחם על הדברים הללו, על הנושאים הללו. אבל לזכור, אם לא הצלחת להביא עוד ילד לעולם, תחשוב, למה אלוקים לא רוצה לעשות איתך שותפות? למה? מה קרה? אבל הנקודה הזאת צריך לדעת, שגם אדם שלא זכה, לפעמים גיל מבוגר, לפעמים כל מיני דברים, יש תלמידים. והגמרא אומרת, תלמידיו כבניו.
אבל זה דווקא לאדם שמתייחס לתלמידים שלו כמו הבנים. מה זאת אומרת? רגילים להתייחס לילדים, מבינים, זה ילד, מה אני אעשה? אני אבא שלו, אין מה לעשות. אני תקוע איתו לכל החיים, והילד לפעמים משגע, מלבל במוח, מציק, אתה מחנך אותו, הוא לא מתחנך, אתה עוד פעם, אתה עוזר לו. ככה זה צריך להיות עם תלמידים. שאדם שבאמת יש לו תלמידים, צריך לדעת שזה תלמיד אמיתי, זה לכל החיים, להשתדל להדריך אותו, ואפילו אם לפעמים התלמיד מעצבן, ומשגע, ולא כזה ממושמע, זה חלק מהגידול ילדים. מהגידול ילדים. וחזל באים ואומרים, שמשה רבנו היה שקול כנגד 600 אלף. נשמתו הייתה כנגד 600 אלף. מה זאת אומרת? כל עם ישראל היה יונק ממנו. כל עם ישראל היה יונק ממנו. יש אנשים שהם אילנות. מה זה אילן? יש אילן, ויש ענפים. מהענפים יש פירות. בפירות יש גרעינים. הגרעינים הללו, אם יזרעו אותם, יצמח עוד פירות ועוד פירות. כל אדם יש אילן שמחובר לו אותם האנשים, שדווקא ממנו הם צריכים לקבל את התורה, דווקא ממנו הם צריכים לקבל את המוסר, את העירה, את העירת שמיים. והאדם צריך לדעת שהעץ הזה, שהקדוש ברוך הוא בא ועשה אותו כעץ שנותן את הפירות לאחרים, אם זה הילדים שלו, אם זה האישה, אם זה המשפחה, אם זה הילדים, אם זה התלמידים, זה לא משנה מה, זה התפקיד שלו. זה התפקיד שלו כעץ. ושעה שעץ לא נותן פירות, אז הרבה פעמים גודעים אותו. עזוב, הוא לא שווה להחזיק אותו. הגיעה אישה אחת, ביקשה מבעלה שישאל את הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, כיוון שבעלה עוסק יותר מדי, מלמד תלמידים, זיכוי הרבים, אז בבקשה, אם אפשר להגיד לו שלא מתאים לה, יותר מדי, יותר מדי, כמה? אמר לו הרב שטיינמן, תגיד לאשתך שהיית צריך למות מזמן, כי אלוקים משאיר אותך בשביל זה. פשוט. אחרי שהיא שמעה את זה, אמרה לו, לך, לך, כמה שיותר. תאריך ימים ושנים. זהו, ביי. השם הזה כן הוא. שנזכה הלאה לעשות רצון השם כרצונו. אמן, כן, יהי רצון. ונזכה להיות שותפים לקדוש ברוך הוא. ברוחניות, בגשמיות. אמן, כן, יהי רצון.